מישל, מה לבלוק? פשוט לבלוק. אני מסתכלת גם על רואי, ואני כל התותות שלי מסיים את זה, ואני כולי, איך אתה אוכל את זה? מישל ורואי קרובים אחד לשני. מי יסיים ראשון? פשוט לבלוק! רואי! מלחמה קשה של אדומה כמעט נחנקת. מהר יותר! רואי עדיין מנסה לבלוע. מי יראה לי פה נקי מאוכל? מישל, את יכולה? לבלוע! הבנים מנצחים! הבנים מנצחים! וזה אומר שנבחרת הבנות תיאלץ להגיע למעמד הדחה. זהו, הבאתי את הניצחון בכבוד. יוסי סירחון. רואי. אני אעמוד בצד, אחי. לא, אתה לא. כולנו מאושרים, קיבלנו בחסינות. אנחנו היום לא עפים הביתה. זה מגיל, אני צועקת. אחותי, אחותי, זה הדבר הכי מגיע בעולם. זה היה הדבר הכי מגיע בעולם. הפסדתי. אני רציתי להראות את עצמי, והפסדתי. בואי נשתת מים, בואי. זה מגיל. בואי, את מטורפת, אחותי. זה מגיל. חיים שלי, את לא צריכה את עצובה. אנחנו לא רואים מה לשמוע, לא, את פשוט... אני מבינת פעם. אף אחד לא הייתה עושה את זה כמוך. היא נתנה שם. פייט שבחיים לא ראיתי דבר כזה, וראיתי אותו בלייב, כאילו, מטורפת. אין מה להגיד, אין לה מה להרגיש, שום דבר רע עם עצמה.